לירון, אני בת 23 מראשון לציון. למה בחרתי בג'קי? כי נראה לי בן אדם עם הרבה כנות. בעיקר נראה לי שיהיה מצחיק, מה מעבר לזה, אין לי מושג. אהלן. נעים מאוד, ג'קי, מה שלומך? לירון. נעים מאוד, שבי. מה נשמע? ברוך השם. איך את? טוב. כן? מה אוכלים? נראה לי ארוחת בוקר, לא? יאללה. הכי מתאים. אדר? זה אסייתי. אוקיי. בכיף. חמודה, אדר, שאפתנית, נכון? אז אני אספר לך טיפה על עצמי, אוקיי? יאללה. הייתי פעם אצל הרב, והרב אמר לי שיהיה לי 4 ילדים, תוכם 2 תאומים. או בן ובת, או בן ובן, או בת ובת. לכבוד הרגעים המאושרים והמתוקים שיהיו לנו בחיים. אדר, אם אפשר קצת שקט, אני באמצע עבודה. אסוציאציות. יאללה. אבל מה, בשיטה אחרת. שאני שואל אותך, ומה שעונה לך, את עונה. מבינה? כאילו אני תוקף אותך ב2-3 שאלות. לא, סיבכת אותי. ברצף. אוכל? סלט. עמוק, זה היה עמוק, זה היה מרגש. מה, עניתי מהר. לא, זה היה עמוק. אוהבת, לא אוהבת, תקציב לי עד 30 מכינה. שניות, משהו. חלום שלי, אשת מטבח. תגדילי. תחשבי גדול. גדול. גדול, תחשבי גדול. אוקיי, כן. משפחה? גדולה. גדולה. אלכוהול? בירה. קצברג. סטלה. גורל? טוב. אמונה? חלקית. לירון? עקשנית. תוכל טיפה לפתוח את זה, או שאת רוצה לעצור בעקשנית? כאילו, זה נורא כללי, תקעת אותי. אבל אמרת לי מילה אחת, ומהר, אז... לא, את יכולה מה לפתוח, שיצא. זה לא זה. תפתחי, עקשנית, ממה זה נובע? מאיפה בא שורש הבעיה שלך? מתוך זה שמה שאני רוצה... אדר! קעקועים? פה, כוכב. כוכב? קטן, חמוד איזה כזה, כוכב? פה. הכוכב הזה של הטוי? פירסינגים? וואו, יש לך מלא. ובאף. כשהייתי קטן היה לי פה. ארס. פעם הייתי ילד עשית גם גוונים וזה? כי כמו לא, ארס הם באותה קרחת. ארס. לא, אבל הייתי פתריה ילד חמוד. והחמידות עברה? סיפוק. וואי, אתה דופק דברים נחסים, אבל אתה תבין משהו טוב, מה זה? סיפוק, אני לא מסתכל לך בעיניים. לא עולה לי. סיפוק. לא עולה לי. חייב להיות, זה חייב להיות. ריצה. מה? ריצה. סיפוק זה לרוץ. מה? אין בזה תוכן, אבל מה זה סיפוק? מה אתה אומר אין בזה תוכן? סיפוק זה חופש, כאילו תלמד במילה לרוץ, תבין אחרת. מה זה תוכן. לא יודע. מה אתה היית אומר? אני הייתי אומר מיני. לא. לא, אנחנו לא שם. לא. גורל, כוח. שאלתי אותך פרסום? כן. תוכל טיפה לפתוח לי את זה, כמו פרח? כאילו... כוח, הרבה. גבר, חזק. מתחילה עם גברים? אין לי בעיה. אז מה, איזה גבר חלומותייך? מצחיק. עקשן. ווינר, עקשן. ווינר. אדר? יואו. וואו! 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 ביקשת משאלה? לא הספקתי. תבקשי עכשיו. אני מבקשת אותה בלב, אבל. ברור. סגור. לא, לא ביקשתי. שמעתי, כאילו... לא, בלב זה שאתה לא שומע. ביקשת? נשבעת שביקשתי. אז אני רוצה להגיד לך משהו. יאללה. מהרגע הראשון שפגשתי אותך, ראיתי על העיניים שלך, קודם כל את יפהפייה, ואת מדהימה, ואת כריזמטית. כמובן שקצת את אוכלת את הראש, קצת חופרת, קצת כל מיני שאלות, ואיך, וכמה, ואיפה, ולמה, ומי, מי נגד מי, אבל בשורה התחתונה, אחד הארוחות היותר כיפיות בקפה גרג איתך. עכשיו רק פעם אחרונה, סיפוק בעינייך מה זה?